כל הדרכים היו מפחידות, אתה נוהג לבד. האזור היה בוער, עם הסלמה. זו סיטואציה הזויה, את נוסעת לבד בכביש, ואת רואה כזה שדה בוער, ואת אומרת, אוקיי, זה סוריאליזם, אבל את נוסעת. נסענו המון. בשביל להגיע לכולם. זה כאילו נגד את כל ההיגיון באותה תקופה, לצאת לכבישים המופגזים. את מגיעה הביתה, ותוך כדי את רואה את הנפילות, את רואה עירותים. אתה שומע, אתה אומר, וואו, איזה מזל, הרגע הייתי פה, לפני שעה הייתי פה. עברתי באיזה גשר, רבע שעה אחרי זה, הגשר הזה חטף נפילה. זה אימה, וזה אמיתי שזה מפחיד ומסוכן. היה דריכות מאוד גדולה וקפיצות של הגוף. הייתי עולה על הכביש ומרגישה את זה בגוף שלי. לא נשמתי, הגעתי בערך ליסוד המעלה, התחלתי לנשום. פשוט המילה פחד. ואז אני זוכרת את הדרך חזרה, שאני בסדר, ויש איזה פתאום דריכות כזאת כשאני עוברת את יסוד, עד שאני מגיעה הביתה ואני מתחילה לדבר עם נסראללה, ולהגיד לו, דיר בלק, אתה מחכה שאני אגיע הביתה. מה יהיה בדיוק בפעם הזאת שהוא הולך לקרן שמונה? זה באמת מין הרגשה כזאת של להפקיד את גורלך בידי שמיים. היה לי קשה מאוד לעזוב את הילדה פיזית באותה תקופה. לפעמים היה מפחיד אותי להתרחק מהבנות. אתה קצת קרוע, כי אתה מצד אחד יש לך גם אחריות על הבית והמשפחה שלך, ואני אימא והילדים שלי צריכים אותי בחיים. ומצד שני יש עכשיו בן אדם שאולי צריך אותי גם. אם אתה חפץ חיים, אז אתה ממשיך לחיות בתוך הסכנה ומנסה לעשות דברים הגיוניים ולא לעשות שטויות, אבל בעצם אתה לא יודע. כן, עצרתי, נשכבתי כמו שצריך. אני חושבת שלא היה כביש שלא השתתחתי לצידו בתקופה הזאת בגליל. סוחבת, תסתובב פה. אף מטופל שלנו לא ירדה לו איכות הטיפול בכלום. בסופו של דבר, הפחד לא ניהל אותי. אני נסעתי ועשיתי את מה שאני צריכה. אז אני מרגישה שבתוך הבולען הזה שנקרא לחיות פה אחרי 7 באוקטובר, דברים קרו והיה צריך לעשות. היו מקרים שצריך לשים עירוי עם תרופה, כי בבליעה כבר אי אפשר לתת את התרופה, שצריך לטפל בפצע, שצריך לטפל בנקז. כשאני לא טוב, אני מיד מצלצלת אליהם ליעל, אני מרגישה שאני דאון, אני מרגישה שיש לי ביטחון 24/7. גם שבת היה משהו, צלצלתי מיד לאבנר. ברור שברגע האמת, לא חשוב כן מותר או לא מותר, ברגע האמת, כשאנחנו שומעים תלונות שלא מרגיש טוב, ושיש קוצר נשימה, ולא רוצה להתפנות למיון ולא, אז הגענו. בסוף אנחנו נכנסנו אליו כמעט כל יום, והעמדנו במשימה שלנו שזה לא לתת לבן אדם לסבול. האנושיות היא פשוט יוצאת החוצה, אתה רוצה לעזור, אתה לא רוצה להשאיר בן אדם להתייסר, ללא מענה, ללא עזרה. הוא הלך לעולמו והייתי בטוח שהוא לא סבל, כי ממש דאגנו, היה לנו יד על הדופק עד שהאנשים האחרונה שלו. היה כל הזמן שיקולי סיכון מול צורך. אז האם זה דחוף שצריך עכשיו, כשיש הפגזה? לא לבטל, אבל להתגמש בזה ולהגיד, טוב, היום זה אי אפשר לעשות, אז בואו נראה מה אפשר לעשות היום. ואם לא, אז היינו אומרים, טוב, אז מחר נלך ולא היום.
היה לי קשה עם הלא לצאת, יותר מאשר עם הלצאת. הדבר הדומיננטי היה המסירות. המסירות המאוד גדולה לעבודה. לא היה דבר שלא נעשה. באמת לעשות את הדברים מתוך אהבה וקרבה ואכפתיות ובגובה העיניים. נגיד מטופלים לקראת מותם, עזבו את בתי המלון וחזרו חלקם למות בבית. גם בקריית שמונה וגם בדלתון, ספסופה, אמרו אני מוכן לנסוע. הוא רצה את השקט שלו, כן? אז הוא חזר הביתה וליווינו אותו את החודשיים האחרונים שלו שמה בקריית שמונה. ואף פעם לא מצאתי שהצוות שלנו שופט את המשפחות שמחליטות להישאר. זה היה ביום של המתקפה האיראנית, אני נסעתי אליו, כשידעתי שהטילים הולכים להגיע, כשנסעתי אליו על זמן שאול, וצחקנו כאילו מי יגיע קודם, אני או האיראנים, אני והמטופל, והוא היה שם בשלב ההוא לבד. הילדים לא יכלו להגיע בגלל הנסיבות, אף מטפל לא הסכים להגיע. וזו הייתה ממש שאלה, לצאת מהבית אחרי הצהריים או לא, צריך לראות אותו, לא ראינו אותו כבר כמה ימים. ואיכשהו הרגשתי שאני לא יכולה לא לעשות את זה. הרגשתי שאני נוסעת את הדבר הזה והימה. אני נכנסת ויש מיליון כלבים וחתולים, מלא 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 חיות יושבות, וכל הציוד של הבוקר באמצע הסלון, והאיש הזה שם לבד, והאיראנים בדרך. יש משהו שמקדש את החיים, גם להיות ברגעים של הסוף, לעזור לבן אדם, ללכת מהעולם בצורה שהוא רוצה. את רוצה גם את הנורמליות הזאת, שיש משהו גם נורמלי בלמות נורמלי. ואני חושב שמבחינת אחריות זה להישאר פה, ושכל מי שנמצא פה בצפון יקבל את השירות שאני יכול לתת. זכות הכי בסיסית, לסיים את החיים בבית, בכבוד. יש משהו מאוד קדוש בזה שאתה נמצא שם. זה משהו שהוא הרים אותי. הרגשה מדהימה להצליח להגיע למטופל, ורוב הפעמים גם הצלחתי. הייתי יוצאת ממש באיזה, ממש התעלות. את נדרשת לפחות שהייה בריק. כי יש לך משמעות. שאבתי כוח מהמשמעות שהרגשתי בתוך העבודה שלי. הוספיס הוא קריטי בעיניי. בזה שיצאנו שבועים, או חצי שבועים, או רבע שבועים, לא יודעת. זה שהיה לי משהו לעשות בעולם, שהוא קשור בנתינה ובלהיטיב את הסיטואציה של מטופלים, זה מה שאפשר לי לשמור על שפיות. זה ממש היה ברמת ההצלה. אני חושבת שזה מה ששמר עליי ועל השפיות שלי באותו זמן, דווקא התנועה הזאת, המתמדת, גם הפיזית וגם הפנימית, גם הביאה לי נחמה גדולה וגם עשתה לי תחושה של משמעות. זה היה מאוד מאוד נוכח. התחושה הזאת שיש לי תפקיד. הרוח הזאת היא נבנתה, אני חושב, מהבני אדם שיש בתוכו, ולא קונים כזה דבר בכסף, זה רוח. זכות גדולה מאוד לעבוד במקום כזה, שעוזר לך לשמור על רוח של חיים. כל העצים האלה נשרפו, אבל אם מסתכלים עליהם בכל זאת, חיים.